שלום לכולם, שמי פיני. בסרטון הקרוב אסביר לכם על הניסוי שתעברו. במהלך הניסוי תפגשו סוכן שיבצע כל מיני החלטות בתרחישים שונים. מהלך הניסוי מתייחס להרגשה שלכם ביחס להחלטה של הסוכן. הניסוי יכול להתבצע דרך המכשיר הנייד או דרך המחשב. הוא יכלול שאלונים בשני תרחישים שונים, הוא דורש אנגלית סבירה ואורך לא יותר מרבע שעה. כמו שהתחלתי, הניסוי יכלול שני תרחישים. התרחיש הראשון הוא תרחיש נפסק, בעיית קומבינטוריקה שעוסקת בניצול של נפח, כמו שאתם רואים פה בסלייד. לכל מוצר יש נפח וחשיבות בעיני הבעלים. מטרת הבעיה היא למקסם את כמות המוצרים הנכנסים, ובמקביל לשמור על יחס גבוה של רצון בעלים. ככל שהיוטיליטי של המוצר יותר גבוה, ככה הלקוח, הבן אדם שאנחנו עומדים מולו, רוצה שהוא ייכנס יותר, ולכן גם אם הוא תופס פחות נפח, אולי אני עדיף להשתמש בו. בואו ניתן דוגמה, נניח שלי יש כיסא, ולדן יש גם שולחן וגם כיסא. דן מוכן שהשולחן הגדול לכאורה יישאר במקום המוצא, כל עוד הכיסא יגיע ליד. כך שגם אם ניתן לדן יותר נפח במכולה, בזה שנכניס את הספה שלו, הוא יעדיף פחות נפח במכולה, תמורת זה שהכיסא שלו יגיע כי אותו הוא מאוד מאוד מעדיף. התרחיש השני הוא תרחיש שלו שווה בחתונה. לכל אחד יש העדפות ליד מי לשבת וליד מי לא לשבת, אבל יש מגבלות כמו כמות הכיסאות בכל שולחן. ככל שכמות האנשים שיושבים מסביב לשולחן רוצה לשבת אחד עם השני, בסדר, אם ניקח טבלה ונסדר, אני רוצה לשבת ליד שמוליק 5 מתוך 10, וליד דן 8 מתוך 10, ככל שכמות האנשים שיושבת אחד ליד השני מרוצה, ככה רמת החברות, רמת הפרנדשיפ, עולה. ככל שכמות האנשים שלא מרוצים לשבת אחד ליד השנייה, יושבים ביחד באותו שולחן, כך כמות הפרנדשיפ יורדת. המטרה שלנו היא להושיב כמובן את כולם, ובמקביל לשמור על זה שהרמת חברות של השולחנות תהיה הגבוהה ביותר שאנחנו יכולים ליצור. עכשיו בואו ניקח איזה שאלון קצר ונראה אותו לדוגמה. בואו נתחיל עם מילוי הפרטים. שימו לב, חובה למלא את כל הפרטים, גם את ההשכלה שלכם וגם את הרקע הטכני. אם אין לכם רקע טכני תעשו no, אבל גם סטודנט לתואר ראשון במדעי המחשב מבחינתנו נחשב כידע טכני. שימו לב שתעודת זהות שלכם היא לא חשובה לנו אלא אם כן אתם סטודנטים, ולכן כדאי שתרשמו אותה כי זה רלוונטי לנו. אם אתם לא, אנחנו לא חייבים להוסיף את התעודת זהות, אתם יכולים לרשום מספר של 1 עד 8. כל הדאטה האישית שלכם לא נשמרת כחלק מהניסוי, וגם יש פה טופס הסכמה, תסמנו עליו וי כדי שתוכלו לראות אותו ולהמשיך. אחרי שנמלא את הפרטים שלנו, את כולם, ונסמן וי על טופס ההסכמה, ייפתח לנו אפשרות להתחיל את הניסוי. לאחר שנמלאנו את הפרטים, מהלך הניסוי כזה. נקבל תרחיש באיזשהו מידע לגביו, במקרה הזה נקבל תרחיש של הכנת פיצה. בשביל להכין את הפיצה נדרשות כמה משימות. כל אחד סימן את רמת הרצון שלו לבצע כל משימה בהכנת הפיצה. הסימון מתבצע בין 0 ל-10. לאחר מכן הסוכן החליט לחלק את המשימות בצורה שלו, בלי שנדע כמה כל אחד רצה כל משימה, ובלי שנדע את כל המידע הרלוונטי. נשאל שאלות על ההרגשה שלו ביחס להחלטות של הסוכן. השאלה המרכזית שנשאל היא אם נרצה להתלונן על מה שהוא ביצע. אנחנו נעבור על השאלות עוד רגע ונסתכל עליהן קצת. לדוגמה, בתרחיש הזה אני דגן. אני קיבלתי משימה שרציתי אותה רק 1 מתוך 10. בהינתן לזה שאני לא חשוף לחלוקה של שאר האנשים שמכינים את הפיצה, אני לא אהיה מרוצה מההחלטה, ואני ארצה לבצע תלונה על ההחלטה הזאת. לעומת זאת, אחרי שנחשף לחלוקה של שאר האנשים, נראה אולי שיש מישהו שרצה משימה שלנו אפילו יותר או פחות מאיתנו, ואולי זו תשובה שתספק אותנו, ואולי לא, אבל זו המהות של הניסוי. בואו רגע נעבור על שאלה. אחרי שקראנו את ההסבר, קיבלנו איזשהו פריט מידע מסוים שהסוכן הסכים לתת לנו, אנחנו נעשה next. השאלה הראשונה שלנו היא בהנחה ואתם דגן, מה ההרגשה המדויקת שלכם? תסמנו את המצב המדויק שאתם נמצאים בו. אז בגלל שאני קיבלתי משימה שאני רק 1 מתוך 10 רציתי בה, אני קצת לא מרוצה מהסיטואציה, ולכן אני מסמן dissatisfied. בהנחה ואתם דגן, האם הייתם רוצים להתלונן על החלוקה שקיבלתם? אז כן, בגלל שאני לא מרוצה ממה שקיבלתי, אני ממש רוצה להתייחס לחלוקה, ואני אשמח להתלונן עליה. אחרי שעשיתם את שתי השאלות הראשונות, תקבלו עוד פריט מידע. פריט המידע הזה אומר דבר כזה. טל, שקיבל בסוף את הגשה, רצה להכין בצק, שאנחנו לא מתייחסים לזה אצלנו אמנם, אנחנו מתייחסים לזה 1 מתוך 10, אבל הוא רצה להכין את הבצק אפילו פחות מאיתנו, 0 מתוך 10, ולכן הוא קיבל את ההגשה. זו ההסבר של הסוכן. השאלה הראשונה זה כמובן, האם ההסבר מניח על הדעת? בוא נאמר ככה, אני פחות מבואס מקודם, אבל אני עדיין לא שמח עם ההחלטה. האם עדיין הייתי רוצה להתלונן? כן, הייתי שמח להיות חשוף לכל השיבוץ של טל, ולראות, כי יכול להיות שהוא רצה להכין טופינגס 3 מתוך 10, ואנחנו רק הפסדנו. וכך הלאה, תעברו כמה שאלות במהלך הערך.
מצטרף לכם לינק לניסוי, אני אשמח שתעדכנו אותי במייל האישי שסיימתם את הניסוי, כדי שנהיה בקרה על הדאטה. אני אשמח שתתייחסו לכל שאלה ברצינות ותשקיעו זמן ורצינות בדבר. אם יש שאלות אני זמין במייל שלי או בנייד שמצורף מהלינקים. בהצלחה לכולם.